אנשים, ומה התחפשו. בגיל שנה הילדה מתחפשת לליצן, ובגיל שנתיים מחפשים אותה לדובי. בגיל שלוש היא כבר עומדת על דעתה והיא רוצה להיות פייה, ויפה, מקסימה. בגיל ארבע עוד פעם פייה, בסדר. בגיל חמש, שוב פייה, לא. בגיל שש היא כבר מלכת הפיות. בגיל שבע היא פיית השיניים. בגיל 10-11, די, עזבו אותי, מה אני ילדה קטנה? סתם שמה על עצמה מתחצאית מין עם אגף ארוך, חולצת בטן עם מחשוף, אדום בשפתיים, כחול בעיניים, ולך נהיה שחור בעיניים. למה התחפשת נפה שלי? דובי זה לא? אולי... אולי פייה? אולי פייה שלוקחת 50 שקל לפעה? למה ילדות לא יכולות להתחפש לזוכת פרס נובל עד היונת? לגימל יפית? לצדי צרפתי? מה יש? למה הן צריכות להתחפש לבגדים שאפילו מדונה הייתה מתביישת להסתובב ככה? למה? למה? למה לפרוצה? שואו, אימא איזה חופרת. לא? אז תסתכלי לי עכשיו בעיניים ותאמרי לי בדיוק למה התחפשת. שואו. לאסתר המלכה, טוב לך?